خليكم فوق. اطلع لفوق. تصور تصور تصور. اطلع لفوق. لا لا اطلع لفوق. تعال لهون. طيب تعال هنا. خش يمين يمين. خش يمين يمين. خش يمين بالحنايون. يا كنجد האזרחים והתושבים של העיר. מי שנמצא פה ומי שבא ויורה ונכנס לבתים שלנו זה לא תושבי העיר המקוריים. זה אנשים, אבל לא עושים כלום. אבל החיילים שומרים עליהם. אבל החיילים שומרים עליהם. מסתכלים עליהם, הולכים. הצטברות, אם היה ערבי יורה, אתה יודע מה זה עושה שם. אתה לא יודע את החינוך, את התשתיות, את הכבישים, אתה לא יודע. תאמין לי, אנחנו שומעים על הראש. יש הרבה דברים שלא נכנסים. אתם שומעים, אתה לא עושה אותם. אתה גזען גם. אתה זוכר את התנאים שלך, שיש בכל מדינה את החלק הזה שמעבר למסילת הברזל, ובצד של מסילת הברזל, הצד השני, המגזר הערבי, אתה לא מתייחס אליו. בוא נראה כמה מיליון משקעתי מה שאני חושב. מתנ"ס ובית ספר ומועדון נוער ופעילות. מי זה? וכמה נתנים? אני משלם לך מיסים. יופי, אז אתה זכאי לזה, אני לא עושה לך טובה. אלה לא משלמים מיסים. אני לא עושה לך טובה. אני לא עושה לך טובה. א', אני לא עושה לך טובה, אבל בוודאי נזק של 50 מיליון שקל לרכוש הציבורי בשלושה ימים זה דבר שלא מקובל. אבל אתה יודע שהצד השני גם משסה ומעשה. אבל מה קרה שיום שני בלילה הכל יצא ככה? למה? מה אכפת לנו מאל-אקצא? מה אכפת לנו מעזה? אם זה הבן שלנו, אכפת לנו, אכפת לנו, אכפת לנו. אכפת לך מהכותל. אני אכפת לי מהכותל. כולנו אכפת לנו מהכותל. אבל בשביל זה לשרוף את העיר? המסיתים, לעוף את המסיתים מפה. אקצא זה יותר חשוב. מה קרה? שלושה בתי כנסת, מה קרה? אקצא יותר חשוב מלוד. לא הבנת מה אני אומר. אקצא יותר חשוב מלוד. אקצא יותר חשוב מלוד, נכון. אני אומר, הכל יותר חשוב, אבל שהם יתעסקו שם, למה בלוד? למה אתה עושה בלוד?